בעצם הפיוס שאנחנו מתחילים בו את הסליחות, אפשר היה לקרוא לזה שבט יהודה בדוח הקובצר. כי עד עכשיו יש לנו רק הקדמות. קמתי באשמורת, שוש בביתך, לך השם הצדקה. הכל זה הקדמות בשביל להגיע לאל מלך יושב על כיסא רחמים, ליג מידות, שיג מידות והבידויים זה בעצם המרכז של כל הסליחות. מה הפיוט שמתחילים בו בעצם את הסליחות? זה שבט יהודה בדוח הקובצר, האישה גריה ביער. פיוט הזה כתב אותו רבינו שמעיה הקדמון, ואנחנו רואים את זה כאן בראשי תיבות. שבט יהודה זה הבית הראשון שין, הרי זה מקווים ישועתך מם, עין עמוד בפרץ, יונתך יוד, הבלנו עזרת מצר. אחר כך חזק, חדש ימינו מגלות ישן, זכור בניך עבר עשוריים, קטע נחתם גלה לגלמודה. לעולם תסתכל בגדולי הפייטנים שכתבו, תמיד הם מסיימים בחזק, שמעיה חזק, כמו כאן. מה העניין שסתם, למה בפיוטים כל הזמן, תראה, המשוררים כתבו תמיד, כותבים את השם שלהם, ואחר כך סימן חזק, כמו אני יצחק חזק, אני יוסף חזק, אני שמעיה חזק, או אני, או חזק. למה תמיד חזק? אלא הם תמיד רוצים תמיד שהקדוש ברוך הוא ימשיך תמיד לעזור להם, לא רק עכשיו כתבתי פיוט אחד נגמר, אלא אני רוצה תמיד שיהיה בבחינת חזק חזק ונתחזק, כמו בסיום תורה, שאדם עולה לתורה, אני אומר לו חזק וברוך. אגב, אמרתי פעם, מה זה חזק וברוך? אדם בא לחברה, חזק וברוך, נותן לו יד. זה ייתכן לומר שזה, הוא רוצה בעצם לרמוז כאן, לעלות את כל הניצוצות שנפלו. למה? חזק וברוך, זה ראשי תיבות של השם הקדוש. עוד ח', עוד ב', עוד פ', שהוא אחראי לעלות את כל המקומות, כל הדברים שנפלו מהם. אז אתה אומר לו, חזק וברוך, וזה לא סתם. אתה מברך אותו ש... שיתוקן כל הדברים לאן שנפלו. בכל אופן גם כאן אומרים, לכן שאדם עולה לתורה, כשהוא גומר את העלייה, אומרים לו חזק. אז היום תסתכל, רוב הבתי כנסיות לא נוהגים כך, אבל אלה שהולכים לפי אשכנזים, דוגמה, הרמה הביא את זה. הרמה הביא שכשהחזן גומר לקרוא בתורה בעלייה, אומרים לו חזק. זאת אומרת, אתה היית בתורה, עלית, אתה עכשיו תהיה חזק, תמיד אתה תמשיך בתורה. אותו דבר, גם שהוא מסיים פיוט, זה אומר שבט יהודה, זאת אומרת שישמעיה, וזה חזק. סתם, זה טוב לדעת שאדם שקורא או כותב פיוט, אז שידע למה הוא כותב את החזק. אגב, זה חשוב מאוד שאדם כותב פיוטים. אז זה אמר שבט יהודה בדוח הקובצר, האישה גריה ביער. הפיוט הזה כתב רבנו הרמק, רבנו משה קורדוברו, בספרו זמחי של עמים, כתב ככה על הפיוט הזה. אומר, הפיוט הזה נוסדה מיסוד עולם צדיק תמים העם בדורותיו, גדול מרבן שמו שמעיה, אשר זכה למצוא חן בעיני אלוהים, וכל חכמי ארץ ישראל הסכימו לאומרה בעשרה, בזמן הצרה שלא תבוא ולא תהיה חס ושלום. אומר, אם יבוא צרה חס ושלום, שלא יהיה, אם יגידו את הפיוט הזה, לא אמר משהו אחר, יגיד הפיוט הזה שבט יהודה בדוח הקובצר בעשרה, וגם בכל המדרשים והישיבות מיד אחר סיום ההלכה, זאת אומרת נתנו שיעור תורה, נהגו לומר את הפיוט הזה שבט יהודה בדוח הקובצר, נהגו לומר את התחינה הזאת, אלא שאין מתחיל רק מהבית שמתחיל שבט יהודה ואחר כך אל מלך. הוא אומר, הוא בוודאי, הוא בוודאי שתיפסק אותה הצרה שנגזרה חס ושלום. תראה כמה חשוב הפיוט הזה שאומרים אותו. אז מה אומר? שבט יהודה בדוח הקובצר. מי זה יהודה? כל עם ישראל הם נקראו על שמו של יהודה. נכון, יש לנו י"ב שבטים. אז דבר ראשון, עשרה שבטים גלו, כמו שלמדו במשנה בסוף מסכת סנהדרין. ומלבד זה, גם מה שיש לנו כאן, יהודה ובנימין, כולם נקראו על שמו של יהודה, כל ישראל, שנאמר יהודה תיודוך אחיך, אומר התרגום יונתן שם, ולכן ישראל נקראו יהודים. שים לב איפה ראינו בתורה שעם ישראל נקראו יהודים. פתח את כל חמישה חומשי תורה, לא תמצא. פתח את כל הנביאים, לא תמצא. פתח את הכתובים,
תמצא את זה אצל מגילת אסתר. זאת אומרת, שים לב שבכל התורה והנביאים לא יוזכר עם ישראל יהודים, אלא אך ורק במגילת אסתר. למה דווקא שם? איש מרדכי יהודי, יש יהודי בשושן הבירה, יהודים, להרוג את היהודים, לשמח את היהודים. יש שם כל מיני פסוקים שקשורים ליהודים. לעם ישראל קרוי דווקא יהודים על שם מה שמוזכר שם. למה? כי פורים לא יתבטל לעולם. ופורים זה בחינת כיפורים. ולכן בראש השנה מה כתוב? קדוש היום לאדוננו. ובאצל יום כיפור כתוב לקדוש השם מכובד. רבותינו אומרים זה יום הכיפורים. זאת אומרת, ראש השנה וכיפורים זה רשע בספר. הרשע זה ראש השנה, והספר של העשרה, עשרת הספירות, זה יום הכיפורים. זאת אומרת, ראש השנה זה הכנה לכיפור, שמה שאתה מתפלל כל הימים, חודש אלול, הכל להגיע לאט, יום הכיפורים. שיום הכיפורים בעצם זה חותם את יום ה-40, שבו נעשה עילוי, כמו שרבנו ארי כותב בשאר הכוונות, נעשה עילוי לשכינה הקדושה שנקראת אמא אלאה, שהיא מבחינת תשובה, מבחינת מי, כידוע. לכן, ביום הזה, ביום הכיפורים, שכתוב אצלו לקדוש, מה כתוב בתיקוני זוהר? שיום הכיפורים כפורים. זאת אומרת, הכל מאיפה מתחיל? מיום פורים. זאת אומרת, יום כיפור זה כמו פורים. זאת אומרת, אין לנו מושג מה זה יום פורים. זאת אומרת, הכל בעצם קשור להגיע ליום פורים, ששם שותים את היין, שהיין הוא בעצם רומז ליין הוא אדום. אל תראי יין כי את אדם. מה זה האדום הזה? זה אדום. מדוע אדום ללבושך, כמו שכתוב בנביא? פורה דרכתי לבדי וכו', זה פסוקים שקוראים אותם מוצאי שבת, למי שקורא. אז שם המוזכר העניין של יין שהוא אדום. מה זה היין שהוא אדום? זה יין של העתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא משקה לכל אחד, מהיין שמשומר בענביו. לא כתוב יין רגיל, אלא יין שמשומר בענביו דווקא. למה? כי הענבים זה ענבים שהם אדומים. למה? הוא מבטל את קליפת אדום, כידוע. לכן עם ישראל נקרא דווקא על שם יהודה, על שם יהודים שמוזכרים דווקא במגילת אסתר. בכל אופן, אז זה אומר כאן, שבט יהודה בדור הקופצר. אז עם ישראל נקראו על שמו של יהודה, שיהודה אצלו בעצם מבטא אותו ההודעה לקדוש ברוך הוא, שנאמר יהודה אתה יודוך אחיך, שיהודי מודה תמיד על כל דבר ודבר שקורה איתו, כמו שלמדנו בירושלמי, שכשמגיע הבוקר, איך שאדם מגיע הבוקר מודה לקדוש ברוך הוא, מגיע הלילה מודה לקדוש ברוך הוא, מגיע בצהריים מודה לקדוש ברוך הוא, כמו שמובא בירושלמי במסכת ברכות, והביא את זה הביאור הלכה הראשון שכתב בסימן א' באור החיים. כתב: נכון מאוד להיזהר לומר קודם שלושת התפילות יהי רצון, שמובא בירושלמי פרק תפילת השחר. בבוקר שקם, לפני שמתחיל את התפילה, יאמר: מודה אני לפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותי שהוצאתני מאפלה לאורה. הוא אומר במנחה, יאמר: מודה אני לפניך השם אלוקי ואלוקי אבותי, שכשם שזכיתני לראות כשההמה במזרח, כך זכיתי לראותה במערב. מודה לקדוש ברוך. זה בערבית בלילה, עוד מעט בערבית תגיד: יהי רצון מלפניך השם אלוקי ואלוקי אבותי, כשם שהייתי באפלה והוצאתני לאורה, כן תוציאני מאפלה לאורה. זה טוב לדעת את זה, שיהיה אדם רגיל בלשונו. אמנם זה לא נפסק, לא מובא בשולחן ערוך, אבל זה הביאו את זה האחרונים המקורו בירושלמי. זאת אומרת שדרך היהודי שמודה לקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר שנהיה איתו. לכן רבותינו אומרים שלמה זכה יהודה שממנו יצא מלך המשיח. מלך המשיח ממי יצא? מיהודה. מה מיוחד? למה דווקא מיהודה? חסר? אולי יצא מבנימין, אולי מאחר, אולי מראובן, אולי משמעון, אולי מסחר שהוא לומד תורה, אולי מזבולון שתומר בתורה. למה דווקא מיהודה? אלא כי יהודה זכה שאמא שלו קאה לו על שם הודעה לקדוש ברוך הוא, כמו שלמדנו בגמרא בברכות בזין עמוד בית, אמר רבי יוחנן שהוא רבי שמעון בר יוחאי, מיום שברא הקדוש ברוך הוא אותו עולמו לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא שבא לאב הודתו, שנאמר הפעם הודה את השם. ומה זה הפעם הודה את השם? אלא אומר רבי יוסף חיים שעכשיו יום ההילולה שלו. אומר רבי יוסף חיים, היא סימלה את ההודעה. ודאי שאברהם
ויצחק ויעקב ואדם הראשון פתח מזמור שיר ליום השבת והאבות הקדושים, כולם הודו לקדוש ברוך הוא, אלא הם לא סימלו את ההודעה. הוא בא לאה וסימלה את ההודעה שקיבלה שלוש בנים לפני, כשהגיע הבן אחרי, אמרה, מה מגיע לי? באה ועודתה לקדוש ברוך הוא. כיוון שהודה לקדוש ברוך הוא, לכן זכתה שממנה יצא מלך המשיח. אגב, רבנו יוסף חיים כותב שלמה הגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה בדפה, הגמרא אומרת שלא חטא דוד המלך אלא בשביל לפתוח דלת לבעלי תשובה, לעשות תשובה ליחיד. למה? אם יגיד אדם, אני חטאתי, מי אמר שהקדוש ברוך הוא יקבל את תשובתי? אז בא הקדוש ברוך הוא, גרם לדוד המלך את העניין עם בת שבע, עם אוריה החיתי, שהרג אותו במלחמה, שנהרג וכו'. כל זה לא עשה אלא בשביל לפתוח דלת לבעל התשובה. שואל רבן יוסף חיים בספרו בן איש חיל חלק ד' פוס לשבת תשובה, שואל שאלה עצומה, אומר, תגיד ריבונו של העולם, לא חסר לך מישהו אחר לקחת שיעשה חטא? כך צדיק יותר כנמוך ממנו וגם כן יסתפק בזה, ואם אותו צדיק עשה, אז גם אנחנו יהיה לנו דלת לפתח לפתוח דלת לבעל התשובה. לא מצא הקדוש ברוך הוא מישהו אחר לקחת אלא את דוד המלך. מה יש לו איתו? מה יש לו איתו? איזה עסק? מה לקח אותו? אלא אומר מרבן יוסף חיים, אומר, אם הגדול יעשה אבון, אז נחשב עליו כפל כפלי מן הקטון. הקדוש ברוך הוא מדדק, מדדק עם צדיקיו כחוט השערה, שנאמר וסביבה משערה מאוד. כך למדנו בגמרא מסכת יבמות דף קכ"ף א', בבקמה דפנון, כך מובא בספר תיקוני הזוהר. רבי שמעון בר יוחאי מחדש ואומר שהוא סביבה נסערה מאוד. אומר, מה זה נסערה? כמו חוט. אומר, מה זה החוט הזה? אומר, יש בזה סוד, חוט ורמז ליסוד, שבענייני קדושה ודברים כאלה דווקא עם הצדיקים צריכים יותר להיזהר מאחרים. כולם צריכים זהירות, אבל כמה שאדם יותר צדיק, אומר הזוהר הקדוש, חוט ורמז ליסוד. לכן אומר, אז לכן אם הגדול יעשה אבון, אז זה נחשב אצלו כפל כפליים מן הקטון. בכל אחד ערך אבונו יהיה לפי ערך גדולתו. לכן יש השגתן, למדנו במנה, עולה זדון, ויש הזדון עכשיו אצלו כשגגה. איפה למדנו בגמרא בסוף פרק אלו מציאות דף למד ג' עמוד ב' מסכת בר המציאה, אמרה שם הגמרא, והגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאתם. אז אומר, אז אם יחיד גדול עדו, אבל מה זה דוד המלך? דוד המלך מכונה בחז"ל חסיד שבחסידים. תראו בגמרא מסכת מועד קטן דף ט"ז עמוד ב', שם הגמרא אומרת שכשהיה דוד המלך יושב ולומד תורה אצל רבו, הוא היה כבר מלך ישראל, היה רבו יושב על כרים וקצתות והוא יושב על הארץ. אמרו, מלך ישראל כך, מה נגיד אנחנו? ועוד כל גדולתו של דוד המלך, כמה רבותינו מעריכים בזה במעלותיו. ויתאב דוד למים, ויאמר יתאב דוד, ויאמר מי ישקני מים. ובשה הגמרא מסכת בבא קמא בדף סמך, וזה ויתאב דוד למים, שהיה תאב לשתות, לא רק מים, יתאב לשתות מים של תורה. היה במלחמה כמה ימים ולא היה לו זמן ללמוד, ולא, כבר השתגע מרוב הזמן, לא יכול ללמוד. חם עובדיה שיבדל לחיים טובים, לא פעם ולא פעם. אז מה אם יש לו אנשי עסקים ואנשי ענייני ציבור וכל מיני דברים שצריכים? לכמה זמן אתם חושבים? כמה דקות, 20 דקות, רבע שעה, חצי שעה, גג פתאום. ואם נמשך, אם נמשך קצת, לא פעם ולא פעם הם שמעו אותו. נהייתי עם הארץ עשו אותי היום. מה כולה, מה איזה בטלת 20 דקות, חצי שעה, עסקת בצורכי ציבור. כתוב בירושלמי, עוסק בצורכי ציבור הרי זה כעוסק בתורה. לעסוק בצורכי ציבור זה דבר גדול, כמו אף על פי כן מרגיש האדם שלומד תורה כמה זמן מרגיש עצמו עכשיו, וואי כמה זמן התבטלתי. אז אומר, אז אם יחיד גדול הדור יחטא, אז אם כל זה תענה לתשובה, אז כל היחידים ילמדו קל וחומר. ומה גדול כזה שלפי הגודל שלו העוון שלו חמור, הקדוש ברוך הוא מדקדק איתו, בכל זאת גדל אצלו תשובה, כל שכן היחידים. אומר, לכן רבותינו אמרו בגמרא מרבי יוסף חיים, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אומר, למה עד כיסא הכבוד? כי מי נמצא בכיסא הכבוד?
רגל רביעית במרכבה, אברהם, יצחק, יעקב, ורגל רביעית, דוד המלך. אז אומר, מה זה דוד? דוד הוא כלל, כתוב בזוהר הקדוש, דוד המלך הוא כלל כל האבות כולם. שהוא רגל רביעי שמחזיק את כל השלושה, תלת אברהם. אומר לכן, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כי מי נמצא בכיסא הכבוד? דוד המלך. אז אתה תזכור שאפילו דוד המלך חטא, אפילו הוא יחזור בתשובה. אפילו אם הוא עשה תשובה, הקדוש ברוך הוא קיבל את תשובתו, כל שכן אנחנו. אנחנו פירשנו מסיעתא דשמיא, למה דווקא דוד המלך? מה גדולה תשובה? למה דווקא הקדוש ברוך הוא ניסה את דוד? אלא כי רבותינו אמרו בגמרא מסנהדרין בדף סדיזיין עמוד ב' שהתשובה קלו כל הקיצים ואין ישראל נגלין אינה בתשובה, שנאמר ובא לציון גואל ושווה פשע ויעקב. מה זה ובא לציון גואל ושווה פשע? כתב אבו דרהם, היה אבו דרהם, היה מגדולי רבותינו הפוסקים הראשונים. ולמה קראו לו אבו דרהם? מה הסיבה? רבנו דוד אבו דרהם. למה אז קראו לו אבו דרהם? אלא היה מעשה שיום אחד רבנו דוד אבו דרהם בא אצלו מישהו, היה אצלו בעיר, היה אדם אחד שהיה לו שם איזה עניין עם מישהו ולקח ולקח שם, היה מוכר תבלינים בשוק. טוב, אז זה שואל אותו, נו מה, מה שם לו שם 100 גרם? 100 גרם? לא, שם לו עוד קצת 101 גרם. הוא קונה ב-100, הוא מוסיף לו עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. וככה היה במשך פעם אחת בא גוי אחד לקנות, וקנה המון, הרבה סחורה קנה ושילם לו. אותו גוי שילם, אחר כך עושה את החשבון, ראה שהיה מגיע לו עוד כמה גרם, והוא לקח כמה דרהם יותר. מה זה דרהם? דרהם זה משקל מצרים, במצרים, כמו הבסים, 3 דרהם, 4 דרהם, עלה דרהם, דרהם זה שיעור של משקל. והנה אותו החכם ראה כך שאותו הגוי הלך, מיד רץ לקח את הסוס שלו ורץ אחריו לאותה עיר לחפש את אותו הגוי. כיוון שבא הגוי הזה, הרבה אצלו החכם, אומר לו מה? אומר לו, מגיע לך כך וכך. אומר לו, למה אתה נותן לי? אומר לו, נורא, טעית, אמר כמה גרמים. אמר לו, אצלנו יש הלכה, גזל אסור. אומר, מה כך? מה זה התורה הזאת? מי ברא אותה? התחיל ללמד אותו תורה, שמע כך וחזר בתשובה. אז הוא אומר ככה, אומר זה, אבל איך חזר בתשובה? בא לרב, והרב החזיר אותו בתשובה. אז הוא אומר, זה אחד שמתעשה, גורם לו דרהם. הוא אומר, אבל זה אבו דרהם, הוא האבא של הדרהם, שהוא גרם להוא לחזור בתשובה, אז קרא לו אבו דרהם. לכן קראו לו רבנו דוד אבו דרהם. זה ספר נפלא שכולו שם כל סדר התפילות וההלכות והנהגות. הוא בא בבית יוסף, מהראשונים, כולם הביאו אותו, כל האחרונים הביאו אותו גם, רבנו דוד אבו דרהם. והוא כותב, הוא בא לציון גואל ולשווה ראשי תיבות צפי אלול, גואל א' למד ולשווה ו' למד אלול. שהתשובה מתי? הזמן שלה בימים האלה שאנחנו עוסקים תשובה, מרבים בסליחות, מרבים באמירה של תשובה, תחזקים, כל אחד מתחזק, לוקח על עצמו איזה מצווה, לוקח על עצמו דבר אחד, לא מעט דברים, קח עליך דבר אחד. זה בעצם גורם לאדם על ידי התשובה לביאת המשיח, כי אין ישראל נגלין אלא בתשובה. תשוב ה, שהה תשוב למקומה. אז אומר דוד המלך עליו השלום, זאת אומרת, מי גאל אותנו? משיח בן דוד, שהוא יביא לנו את הגאולה. אז דווקא, לא אומרת הגמרא, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה ורק חטא להורות תשובה ליחיד, שאפילו אם עשה חטא יחזור בתשובה. אז שאלנו, למה דוד המלך דווקא? אלא פשוט כיוון שדוד המלך הוא בעצם יגאל את ישראל, ואני גואלם, כתוב הפסוק, ודוד מלכי ביחזקאל, ודוד מלכי מלך עליהם. זאת אומרת, דוד המלך יבוא ויגאל אותנו. בזכות מה הוא יבוא לגאול אותנו? זכות התשובה. אז דווקא דוד המלך חטא שהוא להורות לנו תשובה, שהגאולה תהיה על ידי התשובה. אז זה אמר שבט יהודה בדוח הקובצר. אז מי זה יהודה אמרנו? עם ישראל כולו קרוי על שבט יהודה, ששבט יהודה הם בעצם רומזים לעם ישראל שכולם נקראו על שמו. וגם כתוב הפסוק בתהילים, ויבחר את שבט יהודה את הר ציון אשר אהב.
זה אמר שבט יהודה בדוחק ובצער. מי נמצא בדוחק ובצער? עם ישראל. מה זה דוחק ומה זה צער? אומר, יש אחד, אתה אומר לו, תגיד, אתה יכול, יש לך קניות לשבת? הוא אומר, יש לי, אז דחוק. מה זה נקרא דחוק? הוא לא יכול עכשיו להתפנק, לקנות גם מיצים וגם הטעמים. הוא דחוק, הוא קונה לחם, קונה עוף, קונה דגים, משהו דחוק, הוא לא יכול יותר מזה. יש אחד נמצא בצער, הוא אומר, יש לו, יש לו, לא חסר לו, אבל יש לו קובות, יש לו הכל, לא חסר לו, אבל מה? יש לו צער, החיים שלו קשים. לא, אומר, עם ישראל יש להם שני סוגים. יש כאלה שהם בדוחק, אין להם הרבה, גם מצטמצם. יש אחד, יש לו, אבל מרוב הוא לא יכול, מרוב הצער שיש לו. אז אנחנו אומרים, שבט יהודה, עם ישראל נמצאים גם בדוחק, שהם בדוחק, כן, מכל פינה, וגם בצער, שהם נמצאים בגלות. אז מה עושים? ממשיך ואומר, האישה גריה ביער. מי זה אריה? זה הקדוש ברוך הוא, כמו שלמדנו בגמרא בברכות. הגמרא אומרת זה דף ג' עמוד א', שהקדוש ברוך הוא שאוג ישאג על נביאו שמו. אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא יושב בכל לילה ושואג כמו אריה. זאת אומרת, לא כאחר אלא כאריה. למה? הנה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נמשל לאריה. כך למדנו בגמרא בחולין גם כן, דף נ"ט עמוד ב', הגמרא הביאה שם שהקיסר בא לרבי יהושע בן חנניה. תמיד הקדוש ברוך הוא בכל דור ודור מצמיח לנו חכמי ישראל, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים, בא הקדוש ברוך הוא שתלן בכל דור ודור, כמו שלמדנו בגמרא ביומה למדחי. כל דור הקדוש ברוך הוא שומר לנו כמה חכמים. גם בימי התנאים, אחד מגדולי התנאים מתלמידי רבי עקיבא קראו לו רבי יהושע בן חנניה. הוא תמיד פעל למען עם ישראל להושיע אותם בעת צרה, אצל הקיסר ואצל המושלים והרוזנים והפילוסופים, תמיד הוא עמד לעם ישראל. אחד מהם זה היה קיסר בזמנו ברומי. יום אחד בא אצלו רבי יהושע בן חנניה, אתם אומרים אתם היהודים, אתם חכמים, אתם זה. אומר, אני למדתי בספר שלכם תנ"ך, שם כתוב אריה שאג מי לא יירא. אומר, אז נמצא, מי זה אריה? זה אלוהיכם, זה הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא משול לאריה, תראו לי, אני רוצה לראות את האריה הזה. אז הוא אומר לו, לא האריה הזה שאתה רואה. אומר, הקדוש ברוך הוא משול לאריה דבעילאה. מה זה אריה דבעילאה? זה אריה שנמצא בג'ונגלים, זה ביער, יער עילאה, זה שמה, אני יודע איפה, באפריקה, באיזה ג'ונגל. לא, זה לא אריות שיש פה בספארי שמזריקים אותם, הם אפילו לא נוהמים בקושי כבר, כל היום מזריקים להם. אומר, זה אריה דבעילאה. אומר לו, אני רוצה לראות. אמר לו, אתה לא יכול לראות אותו. אמר לו, חזן על ה... אומר לו, אני רוצה לראות. טוב, ראה שאין לו ברירה. מיד רבי יהושע בן חנניה עמד בתפילה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה המטיפש הזה, הקיסר, הוא רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא, אי אפשר, אבל הוא רוצה, תראה אותך, גלה מכבודך. מיד מרחק של 400 פרסה, מרחק של 400 פרסה מיד האריה הזה מן השמיים נהם, עשה שם איזה נהימה אחת, מיד כל המעוברות הפילו את הבלד שלהם, וכל האלה שהיה להם שיניים כולם נפל להם השיניים, גם נשבר לכולם השיניים. טוב, נפל כל הקטלים, ב-400 פרסה נפלו כל הקטלים וכל המעוברות. התקדם עוד 300 פרסה לפני רומי, נתן עוד איזה נהימה אחת, כל החניכיים והשיניים של כולם נפלו, וגם הקיסר נפל מהכיסא שלו, נפל על הארץ. מיד בא אצלו הקיסר למלך, לרבי יהושע בן חנניה, ואמר לו, במטות המנח, בבקשה ממך, פלא לקדוש ברוך הוא, מי שהביא, שיחזיר את זה. מה באת? יחזיר את זה. אמר לו הקיסר, אמר לו, נו, אתה רואה? אתה לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא.
כל אופן, כך ראינו, הנה, שהקדוש ברוך הוא נמשל לאריה. וכך ראינו גם, כמו שאמרנו בגמרא, ברש ברכות, בדף ג' עמוד ראשון. אמרה הגמרא שם, הקדוש ברוך הוא אמר בליעזר, השלוש משמרות הזה הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואל כארי, שנאמר, ממרו משאג, וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נבאו. אז כמה שאגות ראינו כאן? שלוש שאגות, שבכל משמר הקדוש ברוך הוא שואג. וסימן לדבר, שמרה ראשונה חמור נוער, שנייה כלבים צועקים, שלישית תינוק יונק משדי אמו, ואישה מספרת עם בעלה. המהרש"א אומר שכל הסימנים האלה שהקדוש ברוך הוא שואג, וחמור נוער, ואישה מספרת עם בעלה, וכלבים צועקים, זה לא סתם, אלא זה הכל מכוון על דרך הסוד. תראו במהרש"א בחידושי אגדותיו, המהר"ל, כל המפרשים העריכו בזה, זה גם מכוון כנגד שלושת הרגלים. בכל אופן ראינו שהקדוש ברוך הוא נמשל לאריה. אז אומר שבט יהודה בדוח הקובצר, שעם ישראל שנמשלו על יהודה נקראו על שבט יהודה, הם בדוח הקובצר. לכן מה הקדוש ברוך הוא עושה? הישאג אריה ביער. מה זה יער? זה בית המקדש שלמר, היער הזה בלבנון. דרשה הגמרא מסכת יומא, יער זה בית המקדש, בית המקדש נמשל ליער. לכן קדוש ברוך הוא יושב שם ובוכה על החורבן, וזה החובה שלנו. חובה שלנו רומז כאן, אחרי אמרת את הסליחות, אמרת את התיקון חצות, עכשיו אתה אומר הישאג אריה ביער. בשעות האלה של האשמורת חצות הקדוש ברוך הוא שואג על נבאו, לכן אמר הישאג אריה ביער. אז כמו שהוא שואג, גם אנחנו צריכים לשאוג. רבנו אלשיך כותב, מי זה אריה? זה מלאך מיכאל, שמלאך מיכאל זה החסדים, הוא היסוד המים. מלאך גבריאל זה יסוד האש, כך למדנו בגמרא בסוף פסחים ובזוהר הקדוש בעשרות מקומות. הוא אומר אריה זה מיכאל שואג, מה הוא שואג? הישאג אריה, למה הוא שואג? הוא רומז לנו, עורו עורו, תחזרו בתשובה על המעשים שלכם. אז מה עושים עם ישראל? מקווים ישועתך אבות ובנים העניים והאביונים. אומר עם ישראל, אומר יש את עצמו בגלות, כמה אנחנו, כמה דם נשפח, כמה מים, כמה יתומים, כמה אלמנות, כמה צער, כמה איסורים, כמה דוחק, רב דוחק קשה, כמה איסורים באמונות הרבים. עם ישראל אבל לא מתייאשים, מקווים ישועתך אבות ובנים, כמו שאנחנו למדנו, כבד מקבל השם חזק ואמץ לבך וקבל השם. דרשה הגמרא מסכת ברכות דף למדבט עמוד בית, מה זה קווה וקווה? אלא אומר גם אדם נהיה מה שנהיה, עבר מה שעבר, הלך מה שהלך, לא מתייאש, אלא קבל השם חזק ויאמץ. אם ראה אדם שיתפלל ולא נענה, יחזור ויתפלל, שנאמר קבל השם חזק ויאמץ לבך וקבל השם. תראה כמה גמטריה קווה? 111 כמניין דמעה, דמעה גמטריה 111. זה אומר שערי דמעות לא ננעלו, מדמעה אחת עוד לא הלך, עוד לא פתחת. צריך לעשות קווה קווה פעמיים. יש אמרו החסידים, הם קוראים לקפה, קוראים קווה. אמר מה אמרך לקרוא לשתות קפה בתפילה? לפני התפילה הם שותים נס קפה עם חלב, ואחר כך לאחרי התפילה עוד פעם. אז נראה הפסוק מפורש, קווה אל השם חזק והמסיבך וקווה אל השם, אמר אחד לפני התפילה ואחד אחרי התפילה, זה אמר קווה. ועוד אמר קווה כמה גמטריה? 111 כפול 2 111 גמטריה ברך. אומר אתה צריך לברך את הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת מקווים משועתך אבות ובנים, אנחנו מקווים. ולמדנו במדרש בתהילים, מדרש אחר טוב, כתוב במדרש לא נגאלו ישראל אלא בשביל שקיוו לקדוש ברוך הוא, קיוו לקדוש ברוך הוא שיגאל אותם. לכן אחד משמותיו של משה רבנו מובא בגמרא במגילה בדף י"ג, שבע שמות היו לו, כמו אבי סוחו, אחד יש לו משה, כמה שמות? אחד אבי זנוח. מה זה אבי זנוח? מלמד, אומרת הגמרא, שנמחלו העוונות, שכולם נזנחו העוונות בימיו. אז אומרת הגמרא, ועוד שם יש לו שם, כן? אומרת הגמרא
אחד, כמו שאמרנו, זה אבי זנוח. אחד, ילד, אבי גדור, אבי חבר, אבי סוחו. וקוטיאל. למה נקרא קוטיאל? אומרת הגמרא שקיוו ישראל לאל בימיו. אומרת, למה משה רבנו, אחד משמותיו נקרא קוטיאל? על שם שקיוו ישראל לאל בימיו. זאת אומרת, אז זה נותן לאדם שאנחנו, מה הגאולה? למה עם ישראל נגע למצרים? בשביל שקיוו לישראל. גם כן, עכשיו, גאולה האחרונה תהיה, בזכות שאנחנו מקווים ומצפים לגאולה. אכן, מה שואלים את האדם? למדנו בגמרא בשבת למד א', ציפית לישועה? האם ציפית שתבוא הגאולה? הגאון רבינו יוסף חיים, שעכשיו אנחנו עוסקים בכבודו, עליו השלום, היה בכל דרשה בשבת, דורש כ3-4 שעות, ולעולם הסיום של הדרשה היה בענייני הגאולה. לעולם לא היה דרשה של רבי יוסף חיים שסוף הדרשה לא דיבר על ענייני הגאולה, כל פעם מכיוון אחר. ואפשר לראות את זה גם בכתבים שלו. הוא מדבר במאות ואלפי מקומות, מאות ואלפים, על ענייני הגאולה, פירושים וחידושים וחיזוקים. עד כדי כך שמענו שכשהיו יוצאים בדרשה ביום שבת, היה מתחיל אותה בצהריים כ3-4 שעות, אחרי זה מתפללים מנחה, וכולם היו מלווים אותו לבית לסעודה שלישית, היו מחכים בצאת שבת ושרים אל אליהו ושרים ענייני אליהו הנביא, היו כולם מחכים ממש לגאולה, ממש כאילו הנה עכשיו הגאולה בפתח. כל כך היה מחדיר בהם את העניין הזה של הגאולה. וזו שאלה ששואלים את האדם, ציפית לישוע? ויש לזה רמז בכמה מקומות בזוהר הקדוש, בזוהר פנחס יש, יש בזוהר בכמה מקומות רמז לדבר, כמו שמערכו, כמו שמובא באור החמה, מובא בשם מערכו, שבכמה מקומות ראינו שיש עניין שאדם ידבר על ענייני גאולה, שבזה שאתה מדבר על ענייני גאולה אתה בעצם מקרב את הגאולה. למה? כי אתה מבקש את הגאולה. לכן אמר מקווים ישועתך. מה זה מקווים ישועתך? שאתה מצפה לישועה. מה זה הישועה? יצא מהדוד עבדך ואלת עצמי הקרות תרום בישועתך. מה זה ישועתך? הישועה, אנחנו מצפים כל רגע ורגע שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. עכשיו מי מצפה? לא רק אתה, לא רק האבות, גם הבנים. איך יצפו? אלא שאתה מחנך אותם לגאולה. מקווים ישועתך אבות ובנים, העניים והאביונים. אנחנו גם עניים וגם אביונים. מה זה אביונים? אביון הוא יותר מעני. אביון אין לו שום דבר, אין לו כלום. העני עוד יש לו קצת פת, פה אוכל, פה אוכל שם. האביון אין לו כלום. אנחנו גם עניים וגם אביונים. אז מה עושים? עמוד בפרץ בל נהיה לשחוק, רמה אדוני תעמוד ברחוק. אומרים הקדוש ברוך הוא, אומרים לריבונו של עולם, עמוד בפרץ בל נהיה לשחוק. שאנחנו עם ישראל נמצאים כבשה בין 70 זאבים, מה אומרים עלינו אומות העולם? ראיתם? הנה יש להם אלוקים, יש להם הקדוש ברוך הוא, הנה איפה, אף אחד לא איתם, אף אחד לא עוזר להם. תראה כמה נמצאים בגלות, כמה צער, כמה איסורים, כמה סובלים, ואנחנו מושלים עליהם. אנחנו צריכים את אמריקה, הבית הלבן. הבית הלבן, מה זה הבית הלבן? זה הכפרות שעושים בערב כיפור בתרנגול לבן, גם כן זה הבית הלבן. ולמה דווקא, ולמה דווקא הכפרות? הכפרות האלה אגב המקור שלהם זה לא רק בערב כיפור, המקור שלהם זה בערב ראש השנה. כך מובא בתשובות הגאונים, וכך הביא רש"י במסכת שבת בדף פ"א עמוד ב', שהיו לוקחים עציץ, היו מגדלים עציץ כל אחד, לוקח אותו בערב ראש השנה ועושה עליו, זה חליפתי, זה כפרתי, זה תמורתי. כי מתי יום הדין? בראש השנה. אז המקור של הכפרות עושים אותו בערב ראש השנה. האם נהגו לעשות בערב כיפור? הרי כתבו המקובלים, כך כתב רבנו אברהם חמאוי בספרו בית אל, כתב שם שלכן ראוי לאדם בערב ראש השנה, מלבד שעושים בערב כיפור, ראוי לאדם גם בערב ראש השנה לעשות כפרות. אז אין לו תרנגול, יכול לעשות בכסף, עושה פדיון נפש, כמו שקראנו כבר בשם הרשש, שלוקח 160 פרוטות קס כמניין צלם, לוקח אותם ועושה עליהם פדיון,
וזה מועיל לאדם שיזכה ביום הדין ושלא ימות אותה השנה. כך כותב הרשש. אז זה אמר, אז עמוד בפרץ נא לשחוק. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, שם תראה אומות העולם אומרים עלינו, אתם צריכים אותנו, מים צריכים להביא מטורקיה, וזה משם את הקומנדו צריכים להביא ממקום אחר, בכל מקום. אז לכם מה אומרים? עמוד בפרץ ואל נהיה לשחוק. אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה איך אלה אומות העולם צוחקים עלינו. זאת אומרת, אנחנו מה נקראים בשבילהם? אנחנו הבובות שלהם, אלה שיושבים בממשלה, בלי שמות, כל אלה שיושבים שם. איך אמר הרב גאון המקובל, ראש המכוונים, רבנו מרדכי שרעבי זצ"ל, אמר, אלה נמצאים בשביל הכיסאות, הם סך הכל צריכים כיסאות, ושיפול להם בבנק 35 לחודש קבוע, 35, 40, 70. יש כאלה מקבלים 100,000 ו-110,000 שקל כל חודש. על מה? על זה שיושבים במסגנים, ועל זה שהם יושבים רגל על רגל, וגם כן בגללהם כל הפיגועים שיש, ועוד משחררים אסירים. ומה עכשיו? יש חוק חדש עוד מעט הולך לצאת, אמר לי מישהו מהצבא, עוד מעט הולך לצאת חוק חדש. חוק ישן כבר יש, זה הם בספר החוקים שלהם, זה לא חוקים, זה ספר, ספר של גן ילדים, זה לא ספרי חוקים. בכל אופן, שם יש להם חוק שחייל אסור לו לירה, כן? לפני שהוא מקבל אישור מהזה שלו, מלפניו. אז היה מעשה, אמר פעם, לא מזמן. אז הוא נופן, אז היה שם מישהו באחד מהמלחמות האחרונות, היה מישהו עומד שם, והקיפו אותו, התחילו לראות עליו ואבנים מזה. אז מיד הרים טלפון למפקד, אמר לו, עכשיו אני אומר, עוד רגע הולכנו. אומר, רגע, אני לא יכול, אני אשאל את הממונה מעליי, איך קוראים לו? למחת? קשר למחת. טוב, קשר למחת, אומר, רגע, אני לא יודע, מהמחת ישאלו את את האחד שמעליו. יש לו גם איזה שם, אני לא בקיא בשמות. מה? מפקד אוגדה. והמפקד אוגדה אומר, ישאל את ההוא שמעליו, עד שזה הגיע בסוף לשר הביטחון. כשהגיע לשר הביטחון, אמרו, אבל שר הביטחון, אני לא יודע, אני אפנה לראש הממשלה. שואלת ראש הממשלה, אומר, אני גם לא יודע, אני צריך אישור בבית הלבן. אז הוא מתקשר לבית הלבן, אומר, לא יודע, צריכים לשאול את שמה, את איך קוראים לו, אובמה. אומר שמה, טוב, הגיע לאובמה, אומר, מה המצב שלו? אומר, טוב, תתקשרו אליו, תגידו לו שאפשר, הוא יכול לחוס, הוא יכול לראות עליהם. עד שהתקשרו, הטלפון לא ענה, למה הוא כבר יושב בסתר, היה צריך לעשות. אז זה עמוד בפרץ ועל נהיה לשחוק. אנחנו אומות העולם צוחקים עלינו. עכשיו, אז זה יש חוק חדש עוד מעט, הולך לא, עוד לא, אבל עוד מעט הולך לצאת. אז זה הורידו להם, הם לא יכולים לראות, אבל התירו להם לתות לראות גומי או עיריות באוויר. היום הולך לצאת חוק שאפילו גומי כבר לא תיתן. אז מה? אז מה זה כל הצבא? אז כבר זה נהיה צחוק. עמוד בפרץ, גם על זה חיוון המפייט. עמוד בפרץ, בל נהיה לשחוק. עכשיו, אם אתה תירה, גם אם היית בסכנה, מש, ואולי הורגים אותך, חס ושלום. עכשיו זה כלא, ויש לך משפטים, והנגעת, ויש את כל השמאל, כוח הזרוע, זה התפילין, שמאל, זה התפילין. כוח השמאל, הם קמים ובאים עליה, ופה ועושים עשרות, ומה, איך הוא הרג אותם. וזה שהם מלאים קמים עליו, הבא להורגך, השכם להורגו. כתוב בגמרא בתחילת פסחים, דף ב' עמוד ב', הבא להורגך השכם להורגו. אומר, לא, לא צריך לחכות שהורג אותך, הוא רק בא להרוג אותך, בא הרים עליך סכין, כבר אתה יכול לבוא לקחת סכין ולהורגו. הבא להורגך השכם להורגו. אז זה אמר, עמוד בכסף אתה צריך אותם, את המיליארדים שיתנו לך כל שנה, כמה מיליארדים בשביל להחזיק לך את הכיסים, שתוכל לנסוע לחול, לנסוע לשוויץ, תיסע לשבועיים בספינה ברומא, צריך לנסוע עם אשתו, ואחרי זה גם כן אתה מקבל את התמונות, גם כן איך שהוא אוכל שם עכבישים ואוכל שם כל מיני, השם אצילנו בתל אביב, כן, ראו אותו שם, אתם מבינים על מה אני מדבר? ראו לא מזמן תמונה איך שהוא יושב עם אשתו באיזה מסעדה ואוכל שם חוץ מכבודכם עקרב, חוץ מכבודכם. אז זה עמוד סרטן, אני יודע מה היה שם. עמוד בפרץ בל נהיה לשחוק, אז זה צחוק, צוחקים עלינו בעיניים. למה? תראה, פעם אחת זה מורבי סיפר לי, אומר יום אחד, זאת אומרת שהוא היה בחור סעיר, אומר יום אחד עבר בדרך, אומר והיה שם ערבי אחד שהילד שלו הסתובב שם עם כמה נערים,
אבל היה נער אחד, התחיל קצת לרדת מהפסים, אז היה נער אחד דתי, אז הוא אומר לו, מרבי שמע את זה, הוא שמע, אומר לו באוזנת, אומר לבן שלו, לזה החילוני אומר, זה אל תתחבר אליו, מה אתה לא יכול לדעת מה הוא יעשה לך, הוא אומר, תתחבר רק לדתיים, אפילו הם, הטיפשים, הם מבינים את זה. אתה הולך, אתה יודע, לפני 40 שנה, בששת הימים, אחרי ששת הימים, היו הולכים, מה זה בשכם? היו הולכים, קונים שם בג'נין, בשכם, הולכים, וזה כמו היה הבית, כמו הבית שלנו היה. הם היו משפילים את הראש. עד שבאו, נתנו להם רובים, נתנו להם את הכל, אז הם צוחקים עלינו, הם בעיניים. עמוד בפרץ, בל נהיה לשחוק. הורים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעמוד בפרץ, שלא יצחקו עלינו, אומות העולם. אז למה אדוני תעמוד ברחוק? למה התרחקת מאיתנו? למה התרחקת מאיתנו? כי אנחנו רחקנו את הקדוש ברוך הוא. אנחנו התרחקנו, אז הקדוש ברוך הוא התרחק מאיתנו. לכן מה אומר הנביא בסוף איכה? שיבנו עשה מלך ונשוב אחרי שמנו ככדם. צד שני, כתוב בפסוק, שובו אליי בשובה עליכם. אז איך זה מסתדר? אלא אנחנו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שובו אליי בשובה עליכם. אנחנו אומרים לו, שיבנו עשה מלך. אנחנו לא מסוגלים. לא מסוגלים. הגענו למצב שאם עשה לא תחזיר אותנו בתשובה, מי יחזיר אותנו? לכן בזה התיישבה קושיית המפרשים, הרמב"ן, גדול הרבנים, גדול מגדולי הראשונים, יש לו דרוש עצום לראש השנה, והוא מקשה קושייה עצומה, אומר ריבונו של עולם, איך אתה מתפלל השיבנו אבינו לתורתך והחזירנו בתשובה של ממה לפניך? מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא חזרה בתשובה? הלו גמרא מפורשת, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כך למדנו בגמרא ברכות למד ג' מגד אף כ"ה, מגד אף ט"ז, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. מה אתה מתפלל השם על יראת שמיים? אלא היא הנותנת. ודאי שאדם יעשה השתדלות, רק אתה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הגענו למצב שאם אתה לא תעזור לנו, אף אחד לא יכול לעזור לנו, רק אתה. לכן אתה אומר לקדוש ברוך הוא, ודאי שאני רוצה לחזור בתשובה, רק תערה עליי רוח טהרה, תן לי איזה ניצוץ, תדליק לי את הניצוץ, אחרי זה אני אמשיך, אבל תן לי את הניצוץ, יהיה את הניצוץ הראשון. אז אתה אומר לקדוש ברוך הוא, למה אדוני תעמוד ברחוק? ועוד אמר, מה זה עמוד בפרץ? מי זה פרץ? זה מלך המשיח. שהוא בא מאיפה? מפרץ. אלה תולדות פרץ. דוד המלך מאיפה בא? מפרץ. למה נקרא מלך המשיח פרץ? כי מלך פורץ גדר ואין מוכין בידו. הוא יבוא ויגדור את הפרצות שלנו. כל הפרצות שיש, הוא יבוא ויגדור אותם. לכן אתה אומר, עמוד בפרץ. מי זה פרץ? זה מלך המשיח. תעמוד שם, בל נהיה לשחוק. תבוא כבר ותעשה את המלחמה. ותגמור עם כל האלה, כל הסוריה וכל כל המחבלים, החיזבאללה ואני יודע מה, כל יום נמצא שמות אחרים. בל נהיה לשחוק, למה אדוני תעמוד ברחוק? המדרש אומר, בספרי כתוב, מצד אחד כתוב, למה אדוני תעמוד ברחוק? זה פסוק בתהילים, פרק יוד. מצד שני כתוב, השרש ולתך, בתהילה לדוד, קרוב אדוני לכל קוראה באמת. אז מה מצד אחד כתוב, קרוב השם לכל קוראה? כל אשר יקראו באמת. צד אחד כתוב, למה אדוני תעמוד ברחוק? כיצד התקיימו שני הכתובים הללו? אומר המדרש, זה מספרי פרשת נשא, אומר, עד שלא נחתם גזר דין, קרוב השם לכל קוראיו. משנחתם גזר הדין, למה השם תעמוד ברחוק? אחרי זה אמר, יונתך שערי מוות הגיע. יושב הקרובים הופיע. מי זה יונתך? זה כנסת ישראל. שהיא נמשלה ליונה. גמרא אומרת מסכת שבת בדף ממתת, גם בגמרא בדף קופלמת שם, גם בגמרא בברכות בדף נון ג' עמוד ב', וכמה מקומות ראינו שהגמרא הביאה, גם בגמרא בגיטין בדף ממה עמוד א', הגמרא הביאה שכנסת ישראל נמשלה ליונה. מאיפה למדנו שכנסת ישראל נמשלה ליונה? ועוד גם למה כנסת ישראל נמשלה ליונה? אומרת הגמרא שנאמר, כן, כנפי יונה נחפה בכסף וברותיה ברקרק חרוץ. אומרת הגמרא, מה יונה? כנפיה מגינות עליה, אף ישראל מצוות מגינות עליהן. אומרים התוספות, ולמה דווקא יונה? אלא אמרנן במדרש, כל העופות כשהן יגיעין נינוחין על גבי סלע. אומר, כל העופות התעייפו, עפים, עפים, התעייפו, תופסים איזה סלע ועומדים שם, נחים. אומר, אבל היונה לעולם היא עפה. וכשהיא עייפה מה היא עושה? אלא היא עפה רק בכנף אחד. היא עייפה עם זה, ממשיכה עם הכנף השני.
אבל גם עם ישראל נמשלו ליונה, שלעולם תמיד יש, תמיד הם יגיעים בתורה, תמיד התורה באה ושומרת עליהם. כן, אבל זה אמר שלמה המלך בשיר השירים, אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאמא. מה זה אחת היא לאמא? בשעם ישראל היונה, תראה, כל העופות יכולים להזדווג לפעמים אחד עם השני, אבל היונה היא נאמנת אך ורק לבן זוגה. ברגע שהיא התחתנה, היא סגרה שידוך עם מישהו, היא לא מפרקת את השידוך, היא איתה עושה את החתונה, מביאים שם את כל המוזמנים, מביאים שם את המסדר הקידושין, עושים שם כל כסבר כלחתו. אומר שלמה המלך, אחת יונתי תמתי, אחת היא לאמא. כך כמו שהיונה היא תמימה עם בן זוגה, כך ישראל תמימים עם בן זוגה. מי זה בן זוג של עם ישראל? זה הקדוש ברוך הוא. שקודש הבריח הוא בכנסת ישראל, זה דבר אחד. אנחנו לקדוש ברוך הוא לא ממרים אותו באל אחר. כמו שהמדרש כותב, שמה השבח של עם ישראל? שאמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו לא ממרים אותך באף אחד, ואף אתה לא ממתנו באחר. לכן זה היה השבועה, כך מסביר הגאון טור ברקץ, מגדולי תלמידיו של רבנו הארי, גורי גורי האריזל. אומר, מה זה שחג שבועות נקרא שבועות? אומר, שבועות מלשון שבועות, שהיה שני שבועות. שבועה אחת, אנחנו נשבענו לקדוש ברוך הוא שלא נמיר אותו באל אחר. שבועה שנייה, שהוא נשבע לנו שלא יחליף אותנו באל אחר, באומה אחרת. לכן אמר, יונתך שער מוות הגיע. אומר, איפה הגענו? הגענו עד שער מוות. מה זה עד שער מוות? זה הכוונה, העבירות שעשינו, שהעבירות של האדם מביאות לו, לא עלינו, מיטה. מה זה מיטה? לא רק מיטה גשמית, מיטה רוחנית. אומר, כנסת ישראל, יונתך, כנסת ישראל, השער מוות הגיע. אומר, תראה לאן הגענו כבר. היום כבר, בעוונות הרבים, כבר בקושי מוזיז לנו העוונות. אחד, בלי חמלה הדליק את האור. מה, הוא מצטער על זה? וואי, חיללתי שבת? יאללה, המשיך. מספרים על אחד מדולי ישראל שפעם אחת בלי חבנה היה לו איזה בעיה שם, איזה בעיה שבאור או משהו, כל השבת בקושי יכל לאכול. זה, יונת חש הרמה, הוא אומר, הגענו כבר, אין לנו רגש בעבירות. אז אתה מצטער. אתה אומר, יונת חש הכנסת ישראל שנמשלה ליונה, עד שהרמה ותגיע. יושב הקירובים הופיע. מי זה יושב הקירובים? הקדוש ברוך הוא, שהוא יושב בקירובים. ומה היה בקירובים? שבזמן שבית המקדש היה קיים, ועם ישראל היו עושים רצונו של מקום, שני הקירובים היו כדבוקים אחד לשני, כאחד. וכשעשו עוונות, היו מופרדים. ואיפה הקדוש ברוך הוא היה? נהנה, היה הנחמה שלו הייתה, כשהיה רואה את הקירובים שהם אחד לשני. אז אתה אומר, יושב הקירובים הופיע. מקשיב הקדוש ברוך הוא, בנו של העולם, שיהיה את אותה אחדות שהיה בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, שהיא תחזור את אותה אחדות. אז אתה אומר, יושב הקירובים הופיע. הבא לנו עזרת מצר. היד אדוני תקצר. ומה זה הבא לנו עזרת מצר? אומרים לקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, תעזור לנו להינצל מהיצר הרע. מי זה הצר? צר ואויב, המן הרע הזה. זה הרשע, זה השטן, היצר הרע. לכן תראה כמה שמות יש ליצר הרע. ויהיה הגמרא מסכת סוכה בדף נ"ב, שבעה שמות יש ליצר הרע. כנגד מה? כנגד שבעה מדורי גיהנום שיש לנו, כמו שמובא בגמרא בערובין יוטט, שבע כנגד שבע, שבעה מדורי גיהנום ושבעה שמות יש ליצר הרע. דה לכובל דה, זה כנגד זה. היצר הרע רוצה להכניס אותנו לא למדור אחד, רוצה לכל המדורים להכניס אותנו, לכן יש לו שבעה שמות. אז מה אומרים לקדוש ברוך הוא? אבל לנו עזרת מצר, תן לנו עזרה, תציל אותנו ממנו, היד אדוני תקצר. זה בלשון תמירה. יש מהמפרשים שרצו לגרוס כאן, היד השם לא תקצר. הרב רבי חיים פלאג'י במועד לכל חי, וכל המפרשים, כולם ישבו את זה, שהכוונה היד השם תקצר, הכוונה מלשון שאלה. כך כתב גם כן בספר סולח עוונות של הגאון המקובל רבי יהודה טולדנו, מגאוני מרוקו בפירושו לסליחות, גם הוא ישב את זה, וכמה מן המפרשים, כולם ישבו את היד השם תקצר. אומר, היד השם תקצר, היה הגאון החסיד רבי אליהו מאני, היה חברו של רבי אליהו חיים, רבי אליהו חיים אביו של רבי נשא חיים, היה חסידה קדישה לישראל, חסיד קדוש. רבי יוסף חיים מספר עליו שכשהיה הולך ברחוב
כל הזמן היה קומן, היה לו כיסים, כל הזמן היה מוציא, רואים אותו, מוציא את המטבע, שם בכיס. אז לא הבינו. האבא שלו, מה זה? אמר, זה כסף, זה, יש לי פה כיס קטן, זה כסף של צדקה. כל היום היה, כל כמה זמן, הוא שם צדקה בכיס. ובשבת, מאיפה ייתן? שבת לא אי אפשר לתת צדקה, אלא היה שם שלושה כאחים, שלושה כאחים, היה בא מביא איתו, ויברך דוד, מגיע על הגבי, ונותן לו שלושה כאחים, שניים ואחד, כאילו זה כמו חסידות, היה חסיד קדוש, היה תראה בזה בית מנל, והוא היה חברו של הגאון רבי אליהומני, רבי אליהומני הוא גיסו של רבי עבדאללה סומך, זה צדיק קדוש לברכה, כולם משפחה, גם רבי נשחי משפחה איתם, והוא עליו השלום, רבי אליהומני, כשהיה אומר את הפיוט הזה, שבט יהודה בדוח הקבוצה, כשהיה מגיע למילים האלה, אבל לנו עזרת מצער, היד אדוני תקצר, היה עושה בידו, היד השם תקצר, לשום שאלה, היה מבטא את זה, לא סתם, היה מבטא בי, היד השם תקצר, הוא היה בוכה בדמעות שליש. שים למה אתה קורא כאן, איך אפשר שלא. אני צריך להגיד את זה קצת יותר במתינות. אז הוא אומר, היד השם תקצר, כי מי יכול לעזור לנו? רק הקדוש ברוך הוא, כמו שלמדנו מהפסוק, ויאמר, אדוני אל משה, היד אדוני תקצר, אתה תראה, היי קריכה דברים לא... חדש ימינו בגלות ישב. למה תישן? אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא. חדש ימינו בגלות ישב. זאת אומרת, כמו, מה זה, כמו חדש ימינו כקדם. מה זה קדם? אתה אומר, כשאתה מברך את החתן, מה אתה אומר לו? בגן העדן יש חדש יצירך בגן העדן מקדם. מה זה גן העדן מקדם? מה היה שם? אלא זה היה זמן של אדם בחווה קודם החטא. כמה זמן היה? סך הכל כמה שעות. כמה שעות היה כל הסיפור? משעת הלידה של אדם הראשון. עד שעת החטא והתיקון, 12 שעות הכל. 12 שעות כל הסיפור. אז זה היה שם מטייל בגן, והיה שם את החרב המתהפכת, וכל נכנס שם ורואה. זאת אומרת, אותו השפע שהיה אדם הראשון באותו המקום, אז זה אמר הנביא וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי מאה העולם הוא שנים קדמוניות. מה זה שנים קדמוניות? זה הימים האלה שהאדם הראשון היה קודם החטא, שהיה נהנה מזיו השכינה. מתי זה יהיה? לעתיד לבוא. שצדיקים יושבים בעטרותיהם בראשיהם, והיה הקדוש ברוך הוא יושב, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, ויושבים שם, כמו שמובא בגמרא בסוף תענית דף למד א' עמוד א', בשמה יש את החגיגה הגדולה. זה מסכת חגיגה. לכן חדש ימינו בגלות ישן. מה זה גלות ישן? זה מבקשים מהקדוש ברוך שיחדש לנו את אותה חידוש שהיה לנו בגלות ישן, שכבר כמה זמן אנחנו בגלות, כבר שנים על גבי שנים, כ-2,000 שנה. עד מתי נשאר ככה? חדש ימינו בגלות ישן. עוד אומר, מה זה שיבנו השם אליך ונשובה? חדש ימינו כקדם. מה זה קדם? אלא תראה כמה היה השטח במשכן, היה מניין קדם. אנחנו אומרים לקדוש ברוך סיבן מהשם לרדת נשום החדש ימינו כקדם, כמו השטח שהיה שם 144 כמניין קדם, שאם תחזיר לנו את השראית השכינה שהיה לנו. ועוד בגמרא בסוטה בדף למדזיין גמרא אומרת שם שיש לנו מניין של קדם, שבשלושה פעמים קיבלנו מוח, מוח פעמים של המוח, פעמים של ערבות מואב, ומוח פעמים בהר סיני. שלוש פעמים היה, המוח כפול שלוש, זה מניין קדם. זה אמר, חדש ימינו בגלות ישן. אורה, למה תישן? חס ושלום שהקדוש ברוך הוא ישן. הנה לא ינום ולא ישן, שאומר ישראל, כמו שאמרו חז"ל. אלא, כוונה, כן? זה היה הפיוט, זה היה הרי הפסוק שהיו אומרים אותו הלוויים על הדוכן כל יום. כך מובא בגמרא בסוף סוטה, דף נמחת. הגמרא אומרת שהנביאים היו אומרים אורה למה תישן השם. השאלה הגמרא איך ישנה לפני הקדוש ברוך הוא? הלא הנה לנו ולא ישן שומר ישראל. תראו בגמרא ברמב״ם ביסודי התורה, ואין לו גוף ואין לו דמות הגוף, ראשון לכל הראשונים, קדמון לכל הקדומים, ואין לו זו ואין זולתו. לא שייך לומר שהקדוש ברוך הוא ישן. מה הכוונה שאמר שם אורה למה תישן? אלא בזמן שישראל שרויים בצער דוגמות העולם בנחת ושלווה, אז זה נאמר אור עלם התישן. לא חשוב שלום של הקדוש ברוך הוא ישן, אלא זה נדמה כאילו הקדוש ברוך הוא ישן. לכן אמר כאן גם כן, זה שימן בגלות ישן אור עלם התישן. אור הקדוש ברוך הוא בנו של עולם,
כמה זמן כבר אנחנו מחכים לגאולה ועדיין לא נגאלנו, לכן אמר אורה למתישה, בחור בניך בארץ לא להם, בזר לא יקרב עליהם. מה זה עץ? זה זר, כן. זכור בניך בארץ לא להם. כי עכשיו איפה אנחנו נמצאים? כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועמדו ועינו אותם 400 שנה. איפה עם ישראל נמצא? בכל מקום. אין מקום שתהיה בעולם ואין שם איזה יהודי. אבל הרמב״ם כתב, למה תראה איזה מסגד יש, השקיעו עליו או איזה כנסייה או משהו, איזה מקום של עובדי כוכבים, השקיעו עליהם מיליונים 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 של זהב, מזהב. יש לו שם מעצל. אומר, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? הוא אומר, שם איזה יהודי יבוא שם ויהיה גשם או משהו, אז יצטרך שם לחסות איזה שנייה אחת, ושזה הקדוש ברוך הוא ברא את כל המיליונים האלה. ככה הרמב״ם כותב שכל דבר שנברא בעולם לא נברא אלא בשביל ישראל. בראשית בשביל ישראל נקראו ראשית, זאת אומרת כל העולם לא נברא בשבילנו, הכל נברא בשביל עם ישראל. לכן מה אומר כאן? זכור בניך בארץ לא להם. איפה עם ישראל נמצא? בכל המקומות. וקבץ נדחה עמו ישראל. לכן מה אתה אומר? מקבץ נדחה עמו ישראל, ראשי תיבות מקבץ. נעמי, מי העמיד לנו את מלך המשיח? נעמי, נרמז שם. זה אמר, זכור בניך בארץ לא להם, שעם ישראל נמצאים בגלות. אלה נמצאים באמריקה, ואלה נמצאים בפלורידה, ואלה נמצאים בניו יורק, ואלה נמצאים בהודו, ואלה נמצאים, אני יודע, בנפל, אלה הולכים פה ואלה הולכים שם, גלות, אלה בטקסס ואלה פה, אלה בוושינגטון, אלה כל אחד נמצא במקום אחר. די, חלס, תבואו לארץ הקודש. ראיתי מישהו בא לו לפני כמה ימים, בא לפני הרב קוק, אמר לו, תברך אותי. אמר לו, איפה? אמר לו, אני גר שם בחוץ לארץ. אמר לו, מה אני מברך אותך? אמר, תבוא לארץ ישראל, ארץ ישראל תברך אותך. שייך פה, מה יש לכם לעשות? כבר אנחנו בדור של הגאולה, לא שייך להיות שם. רבותינו אומרים שמי שיהיה כאן בארץ ינצל, ומי שבחוץ לארץ הרבה ישועה ורחמים צריך, הרבה. כבר ככה צריכים ישועה ורחמים אלה שגרים פה בארץ, הרי מכל מבית ומחוץ, מבית ומחוץ מימים עלינו. כל פעם מוסעים פה, מוסעים טנקים ופה מוסעים זה, הם נמצאים בחוץ לארץ. מה אתה עושה שם? חמם את הכיסא, תבוא לארץ הקודש, תבוא לכאן, זה המקום שלנו, מקום שכינה נמצאת בה. אז אמר, זכור בניך בארץ לא להם. אומר, וגם, טוב, אז אנחנו כבר נמצאים בארץ. אומר, גם שאנחנו נמצאים בארץ, וכי הארץ היא שלנו, אנחנו בשליטל, תראה כל פעם, תעשה שלום, לא תעשה שלום, תן לנו חלקים כאלה, תחזיר אותנו ל-65, תחזיר אותנו לפה. זה גם שאתה נמצא בארץ שלך, אתה לא מרגיש שאתה נמצא בבית שלך. למה? כי אומנם אתה בפלטרים של מלך, אבל עדיין השראת השכינה לא נמצאת איתנו, ועדיין אנחנו נמצאים בגלות, ועדיין אין לנו בית מקדש. לכן מה אנחנו אומרים? זכור בניך בארץ לא להם, וזר לא יקרב עליהם, כי אם אתה תזכור אותנו, אז אותו הזר אל אומות העולם לא יצליחו להתקרב אלינו. ראינו גם בזר הקדוש, זר הקדוש כותב, מי זה זר? אלו אומות העולם, אלה הערב רב. מי זה הערב רב? זה כל האלה שיושבים שם. אז הוא אומר, וזר לא יקרב עליהם, תשמור עלינו שלא נתחבר אליהם, שנזהר מהם. למה? כי כל זמן שעם ישראל מתקרבים לאומות העולם ולומדים מעשיהם הרעים, מיד אומר הזר הקדוש, פרשת בלק דף קוף סדיחת, שכל זמן שעם ישראל מתחברים לאומות העולם, מתחברים, שותים ביחד, אוכלים ביחד, מתחתנים בעוונות הרבים היום בחוץ לארץ, קרוב ל-70% נישואים של התבוללות בעוונות הרבים. ופה בארץ כבר מגיע לממדים שאני מתבייש לומר את המספרים רב. אז זה בזר לא יקרב עליהם, כי אנחנו מתקרבים אליהם, מיד לומדים מעשיהם הרעים, וככה הם באים ויורים בנו חיצים ואבנים. כך כתוב שרוצה זוהר בלק מפורש דף קוף סדיחץ. וגם כשאתה מתחבר עם הערב רב, זה לא פחות חמור. כך כתוב בזוהר הקדוש פרשת משפטים, אז היה מזכור בניך בארץ לא להם, וזר לא יקרב עליהם. אז מה אומרים? קץ הנחתם גלנו אז תביא משיח. קץ הנחתם, הקץ נחתם, הקץ הוא סתום איתן, אנחנו לא יודעים מתי יבוא המשיח. הלא משה עקב אבינו רצה לגלות את הקץ
מיד הסתלקה ממנו השכינה. קטע נחתן, גלה לגלמודה. אותו הקטע שחתמת אותו וסגרת אותו באלף מנעולים, אנחנו לא יודעים מתי יבוא המשיח. גלה לגלמודה. מי זה גלמודה? זה השכינה בכנסת ישראל. אז זה אמר, קטע נחתם, גלה לגלמודה. ישמח הר ציון, תגלנה בנות יהודה. מי זה בנות יהודה? זה עם ישראל, כמו שאמרנו, שבט יהודה. כנסת ישראל, זה בנות יהודה. ישמח הר ציון, מי זה ציון? זה ירושלים עיר הקודש. ועוד, אז הקדוש כותב, מי זה ציון? זה הקדוש ברוך הוא, זה כנסת ישראל, זה השכינה הקדושה שנמשלה לציון. זה אמר, ישמח הר ציון, תגלנה בנות יהודה. מה אומר למה? כי ברגע שיבוא המשיח, יהיה שמחה, ויהיה גילה, ויהיה מסעודה.